רבי נתן מברסלב כותב, תקשיבו טוב טוב חבר'ה, אומר רבי נתן, מי שרוצה להביא משיח, גאולה של עם ישראל וגאולה פרטית שלך, תקשיבו מה רבי נתן כותב, אתם מזדעזעים. אומר רבי נתן מברסלב הקדוש, זכותו תגן עלינו, אמן. משיח אפשר להביא רק על ידי דבר אחד. ככה הוא אומר, אני קורא לכם עכשיו. ואת הגאולה גם הפרטית שלנו, שיהיה לנו גאולה בחיים האלה. לצאת ממצרים, מהבעיות, מהפרנסה, מהקשיים, מהתסבוכות של החיים, מהיצר הרע הזה. איך? תקשיבו, אומר רבי נתן. אומר הרב, דע לך שבעקבות משיכה, בזמן משיח, בסוף הקץ, יתגבר יצר הרע מאוד מאוד. תדע לך, אתה תראה אנשים חוטאים, נופלים, תראה מי שאתה לא רוצה, נופלים. כולם נופלים, אתה תראה נופלים, נופלים, מסכנים בכל מיני נפילות. הקטן כגדול, כגדול כקטן. זה נופל בעניינים שלו, זה נופל בעניינים שלו, אבל נופלים, אומר הרב. ואז, שתגיע לזמן הזה, ותראה אנשים מסכנים נופלים בכל מיני נפילות, אז יהיה עיקר התיקון. על ידי צדיקים שידונו את כולם לקו זכות וימצאו נקודות טובות, אפילו בפחותים מאוד מאוד. באנשים השפלים ביותר, הוא אומר לך, שמע, הבן אדם הזה נכון, הוא עושה דברים רעים, אבל הוא תורם בבית כנסת. אז מה אם הוא תורם הרב? רשע מרושעת, איך הוא מתייג לאמא שלו? אתה צודק, לך תדע איך הוא גדל, אם אבא שלו הרביץ לו מכות. לא יודע. שאלה הכי פשוטה, על עצמנו, איך אנחנו מתרצים תירוצים? איזה תירוצים אנחנו מתרצים על עצמנו? נפל לך כוס שתייה, שברת כוס בבית, מה אתה אומר? או, למה שמו פה את הכיסא הזה? אבל שהילד הקטן שופך את הכוס, מה אנחנו אומרים? אין לך עיניים בראש? תראה איזה אנשים אנחנו. לא קמת לתפילת שחרית, מה אתה אומר? שמע, הייתי גמור, אתמול אגיד לך את האמת, עד שתיים, איך אני אקום? איך אני אקום? אבל אתה הלכת לבית כנסת, לא ראית את חבר שלך, מה אתה אומר לו? אחי, שנת טוב, אה? שריך, איפה השחרית? איפה השחרית? מה? איפה חסד לאברהם? איפה, אחי? אין קו זכות, אין כלום. השם רוצה עיניים טובות, רוצים גאולה? אומר רבי נתן, גאולה תבוא רק על ידי אנשים שמלמדים זכות. אומר הרב, וזה עיקר עבודת הצדיקים, ורק על ידי זה יבוא משיח במהרה. כי זה בחינת משיח. כי עיקר התיקון, עיקר התיקון. והגאולה בקץ האחרון, על ידי בחינה זו שהיא בחינת הנקודות הטובות שמוצאים בכל יהודי, אפילו הפחות.